חקלאית ישראלית, כל השנה בחירום ובשגרה. אני מוטי הרכבץ, מזכיר ארגון מגדלי העופות בישראל. בעיתות לחימה בצפון, בנפילת טילי קסאם בדרום, בתנאי מזג אוויר קיצוניים וגם בהגבלות וסגרים, אנו מגדלי העופות לא מוותרים וממשיכים לספק לכם בגאווה ובאהבה תוצרת ישראלית. תודה לכם תושבי ישראל שאתם ממשיכים לצרוך תוצרת חקלאית מיישובי גבול הצפון, עוטף עזה ובקעת הירדן. תוצרת חקלאית ישראלית, כל השנה בחירום ובשגרה.